שלום לכולם, השבת אנחנו זוכים בעזרת השם לפגוש שתי פרשות מיוחדות, פרשת בהר ופרשת בחוקותיי. הייתי רוצה להתייחס למשהו מאוד מעניין שמופיע בפרשת בחוקותיי. הפרשה נקראת גם פרשת הברכות והכללות. אבל מי שקורא את הפרשה עלול להרגיש תחושה לא כל כך נעימה, אפילו לפחד. הסיבה היא היחס שבין הברכות לכללות. בעוד הברכות הן נראות קצרות ומועטות, תופסות בסך הכל 10 פסוקים, דווקא הכללות נראות רבות וחמורות, הן מתפרסות על לא פחות מ-30 פסוקים. לא נעים לומר, אבל ככה אנחנו הרבה פעמים גם תופסים את המבט שלנו בחיים. כלומר, נסו למשל לשאול מישהו, ספר לי 3 דברים טובים שקרו לך היום, אתם תראו שהוא ממש יצטרך להתאמץ, להיזכר. לעומת זאת, נסו לשאול אותו, ספר לי על 3 דברים פחות טובים, פחות מוצלחים שקרו לך השבוע. סביר להניח שאתם תראו אותו שולף תשובה מאוד מאוד מהר. נסו את זה אפילו על עצמכם. כך גם ביחס למבט הכללי שלנו בעולם. אנחנו מאוד אוהבים לדבר ולהדגיש את כל המלחמות, את כל האסונות, את כל המחלות, הבעיות הכלכליות ושאר האתגרים. ופחות מסתכלים ומרגישים עד כמה ברוך השם מדהים לחיות כאן. איך אמר פעם מישהו? מהדורת החדשות של כל ערב פותחת בשני מילים. ערב טוב. ואחר כך, במשך כל המהדורה, רק עובדים כדי להוכיח לנו שזה לא באמת ככה. לא באמת ערב טוב. לעומת זאת, חז"ל אומרים משהו אחר לגמרי. אומרים חז"ל, מרובה מידה טובה ממידת פורענות. ועד כמה? פי 500. במילים אחרות, אל תספרו לי פסוקים ותפסיקו להתייחס במבט מאוד מאוד חיצוני על הדברים. הטוב שקיים בעולם הוא הרבה יותר חזק והרבה יותר יציב ממה שאולי לפעמים נראה לעין. נכון, קיימות מחלות, אבל ברוך השם, ברוך השם, רוב הזמן אנחנו בריאים. נכון. לא תמיד אנחנו מצליחים, ויש רגעים שאנחנו נכשלים. זה קשה, זה לא תמיד נעים, אבל רוב הזמן, ברוך השם, אנחנו טובים, הולך לנו טוב, אנחנו משיגים את מה שאנחנו רוצים. הבעיה היא שאנחנו לא תמיד מייחסים לזה חשיבות, אנחנו מתייחסים לזה כאל מובן מאליו. התורה, חז"ל, באים ללמד אותנו לא ככה. תפתח מבט אמוני. תפתח מבט חיובי. אל תסתכל על הדברים רק בצורה חיצונית, כי הטוב הוא הרבה יותר חזק. אני אתן לכם רק דוגמה אחת מאוד אקטואלית. השבוע שמעתי שארגון הבריאות העולמי הכריז על מה שנקרא סוף עידן הקורונה. אין יותר קורונה, זה כבר לא מצב חירום. אם הבנתי נכון, גם כאן באמריקה כבר כל תייר שרוצה להיכנס לא חייב להציג תעודה של חיסונים וכו'. נסו להיזכר מה היה פה בתקופת הקורונה, כמה אנשים דיברו, סוף העולם הגיע ומה נעשה וכו'. נכון, זה היה זמן מאוד קשה, אבל הטוב תמיד תמיד מנצח. הטוב מתגבר, יש אלוקים בעולם. הטוב הוא הרבה יותר חזק, והנה תראו, מי בכלל זוכר היום את הקורונה? זה מה שחז"ל מחנכים אותנו, וזה המבט האמוני שכל אחד מאיתנו נדרש לפתח, להסתכל על הטוב במציאות ולהעריך אותו. במבט קצת יותר עמוק, אנחנו יכולים לגלות שדווקא הקללות, דווקא רגעי הקושי והמשבר, הם שבונים בנו את הנדבך חיים הזה של עוצמה והתגברות, כי בסופו של דבר, מכל משבר, אנחנו לומדים משהו, בונים משהו בעצמנו ומתקדמים דווקא דרך המשברים. זאת אומרת שבתוך הכללה נמצאת דווקא הברכה. שנזכה שיתקיים בנו בעזרת השם והפוך לך השם את הכללה לברכה. כי אהבך השם אלוקיך. שבת שלום לכולם.